חודש טוב, ולאחר כשנה שאנחנו מדברים בנושא המאכלות האסורות, איסור נבלות וטרפות, שקצים ורמסים, אנחנו ממשיכים להביא דעת גדולי האחרונים בנושא הזה. אחת מן השאלות, כיצד ייתכן שיש מכשול כה גדול בקרב הציבור שרובו לצערנו אוכל נבלות וטרפות? איך ייתכן דבר כזה? תשובה לכך עונה החפץ חיים זכר צדיק לברכה בספרו דבר בעיתו, וזה לשונו: והנה התבוננתי בנפשי, מה זה עשה אלוהים לנו, אשר בנינו מדור החדש, חלק גדול מהם יתמאו נפשם בנבלות וטרפות וחלבים וכדומה. ואמרתי לנפשי, אין זה אלא מעשה שטן, שחפץ לטמא גופנו ונשמותינו כדי לחייב אותנו לשמיים. ועל כן הוא מסמא עיני הכל שלא יראו ויתבוננו בעניין הנורא הזה, ומטעה אותם בהתרים של תוהו ובוהו כדי לצוד נפשותיהם בייסורים הנוראים האלה, ולקטרג אחר כך עליהם לפני המקום. ומי יודע אחרית דבר מה יגיע מזה חס ושלום. אבל החי, חלילה וחלילה לנו להתרשל בדבר הזה, וכל מי שיראת השם בליבו עליו לעמוד בפרץ בעת צר כזה ולהתבונן איך לתקן הפרצה הגדולה הזו. אז כבר החפץ חיים בדורו מתבונן בנפשו על מה עשה לנו אלוקים, שחלק גדול מכל הדור שהיה בזמנו החדש, הוא קורא לו דור החדש, מטמאים נפשם בנבלות וטרפות וחלבים וכדומה. והוא הגיע למסקנה שזה מעשה שטן שרוצה לחייב לשמיים את כל בני שלא יצטרך ללכת לפתות וללקוט ברשתו כל יחיד ויחיד, רק כל עצמו ללקוט היחיד אשר רבים נכשלים בו, והוא שמעמיד שוחט בעיר אחת מסיטרה דילה המאכיל טרפות לרבים, וכולם נלכדים ברשתו עבור זה. אז אומר יצר הרע, כבר לא מתעסק עם כל אחד, הוא שולח שוחט אחד שיאכיל נבלות וטרפות את כולם, וככה יצר הרע עובד. וכן השליח ציבור שהוא סרסור, דהיינו מתווך בין ישראל לאבינו שבשמיים, להוציא את הרבים מדי חובתן, אותו דבר עושה יצר רע, תופס אותו שלא יהיה הגון, לא יהיה ראוי, שאין בתור כאן מעברות, שהוא אוכל נבלות וטרפות. שליח ציבור כזה לא מוציא את הרבים, וריבותינו הזהירו בפוסקים ראשונים ואחרונים בגמרא בתענית תזן, שיהיה השליח ציבור המובחר שבעם, ולא כן עתה שבוחרין הגרוע שבעם כאן נודע, ואין להאריך בזה. זה התולדות יעקב יוסף בפרשת נשוא. והרב הקדוש רבי חיים מצאנז זכר צדיק כזו לך אומר דברים קשים מאוד. הרבה שואלים שאלות איך גדולי ישראל שותקים, לא מדברים, אם יש כאלה בעיות מה קורה. תשמעו מה הוא אומר: שבעוונותינו הרבים ראינו
פרצות הדור, ובכל שבוע ושבוע באים מכתבים מגלילותיכם, משוחט ובודק שאינם נוהגים כשורה. ולפי דעתי שזה בא מחמת שגדולי דורנו הם מהמרחמים ביותר, ומחזקים בפלפולם את הראוי לרחק. ולפי דעתי שיותר טוב לדחות שוחט ובודק אחד עם טפיו מלדחות כמה נפשות מישראל. אז הוא למעשה מאשים את גדולי הדור שהם מרחמים ועושים פלפולים, ומי שראוי לרחק אותו מקרבים, כי אומרים תפטר אותו, לא יהיה לילדים שלו מה לאכול, הוא יהיה עני, זה המקצוע שהוא יודע, יזרקו אותו. אז הוא אומר, לדעתי טוב לדחות שוחט ובודק אחד עם טפיו עם הילדים שלו מלדחות כמה נפשות מישראל שיצטרכו להיות בגיהנום בגלל אכילת נבלות וטרפות. אז הטענה על גדולי הדור. הרב הקדוש רבי שלמה קלוגר, זכר צדיק קדוש וברכה, בטוב טעם ודעת, אומר, דלוק ימים הראשונים, אנחנו עתה בזמן הזה, שבימים הראשונים שהיה רוב העולם יראה השם ומבקשים את האמת, היה מקום להקל בשוחט ובודק על ידי תשובה וקבלת דברי החברות. אם תפסו שוחט ובודק שהייתה טריפה יוצאת מתחת ידו, אז מעבירים אותו. אבל בגלל שהיו יראים ומבקשים את האמת, אז היה מקום להקל שיעשה תשובה כמו שיפסקו לו, ויקבל דברי חברות עליו. אף שיתכן שמשהו מקבל על עצמו תשובה ודברי חברות, ייתכן שהוא עושה כן שלא יקופח רק פרנסתו. מכל מקום היה מועיל. למה? כיוון שהיה עליו מורה בשר ודם. אולי ימצאו בו עוד רעה, וכבר לא יהיה עזר להועיל לו. פעם שנייה כבר לא יכולים להקל לו בשום מצב, עם תשובה, עם דברי חברות, עם הכל. אכן עתה, כי בעוונות הרבים, פשעה הארץ, רחמנא ליצלן, והשם הטוב יכפר, וכל שוחט, אפילו קל שבקלים, מוצא לו עזרה ממשפחתו, או שאר אנשים אוהבי שקר שעומדים לימינו, ועל כן אין לה שוחט ובודק מורה בשר ודם, כי הוא בביטחון תמיד שכמה דרכים ימצא לו תמיד. זאת אומרת, יש לו קונקשן, יש לו קשרים, יש לו אנשים שיחסו עליו. לכך בזמן הזה צריכים לראות שיש שוחט ובודק ירא השם מרבים יותר מכל אשר היה לפנינו, ובאיזה דבר קל שיהיה עליו, יהיה מה שיהיה, ראוי לדחותו מאומנותו. ומה שחוששים לאשתו ובניו שתלויים בו, יותר יש לחשוש להרבה אנשים שיוכלו משחיטתו, אנשים, נשים וטף, שיקשלו באכילת איסור. ומה לנו לאישה ובנים התלויים בו? הנה דמים מידו יבוקש, שהיה לו להיות ירא שמיים ולעשות כמשפט התורה, ואנחנו נקיים. זאת אומרת, מה הטענה עלינו שאנחנו סילקנו אותו ממשרתו בשביל דבר קל שבקלים? לא. את הדמים יבקשו ממנו, למה לילדים שלו אין לאכול? כי היה צריך לעשות כמשפט התורה, והוא לא עשה, ואנחנו נקי. אז גם הרב הגאון והקדוש רבי חיים מצאנז, וגם הרב הקדוש רבי שלמה קלוגר, שניהם טוענים אותה טענה. והוא ממשיך ואומר, לא, סליחה, זה עכשיו השלה הקדוש.
השלה הקדוש, בעל שני לוחות הברית, אומר, ואני הגבר, מיום היותי לאיש, נצטערתי על דבר זה, מה שאוכלים בשר מכל אשר יביאו מיישובי העיר ואגפיה, אני מכניס בסוגריים, או משחיטת המורי במושב. אף כי נתמנה שם שוחט שקיבלוהו בני היישוב ההוא, מכל מקום לפעמים מקבלים לשוחט מכל אשר בחרו, אפילו שאינו מופלג בחסידות ואומנות יתרה. ואף בעיר גדולה שהיא עיר והם בישראל, ראוי לכל ירא וחרד לדבר, לדבר על לב אב בדין, לדרוש ולחקור, איך הוא הסכין, איך הוא הסכין של שוחט העיר, אפילו אם הוא ירא שמיים, כי נוסף על ירא שמיים צריך אומנות יתרה. לא מספיק שאומרים, אל תשאל, השוחט שלנו, ירא שמיים, מקווה נץ, לומד תורה, מה זה מדקדק במצוות, יופי. אבל צריך להיות גם אומן גדול, ובעל הרגש בבדיקת הסכין, ובתיקונה וכו'. ממשיך השלב ואומר, ואני ראיתי, אחד מן הפרושים שלא אכל בשר, אם לא כששחטו בעצמו. והיה בא לעיר גדולה לאלוקים המתנהגת בחסידות ובקדושה. ודיברו עמו אנשי העיר, למה לא יאכל הבשר ששחט השוחט המומחה שלהם? ובכן, לרוב הפצרתם, לקח הסכין מן השוחט, בדק אותו ואמר לו לשוחט, תאמר לי, איך אתה מחזיק הסכין? מה אתה מחזיק מהסכין? היא קשרה או לא? אמר השוחט, הוא קשר. אמר לו לשוחט, בדוק אותו שנית. בדק אותו שנית. ואמר לו, הוא קשר. אחר כך הראה לכל החכמים, תראו שיש בכאן פגימה, וכדבריו כן היה. ותמהו כל חכמי העיר. ראו עד איכן הדבר מגיע, כי צריך להיות מופלג ביראת שמיים, ומופלג בהבנת הבדיקה. ולא לחינם היה מנהג של חכמי התלמוד, לבדוק הסכין דווקא הם בעצמם ובכבודם. היו מראים סכין לחכם, והחכם קובע, לא השוחט. ולא להאמין לשום טבח, אפילו שהוא ירא שמיים, כי הרבה צריך יישוב הדעת ויראת שמיים לבדיקות הסכין. לכן אנחנו מקפידים מאוד להביא בודק סכינים, חוץ מבודק הסכינים, חוץ מהשוחט, שיחפש פגימות. שיחפש פגימות. הרב הקדוש, רבי אלכסנדר זיסקין מהורדנה, זכר צדיק קדוש ברכה, בעל יסוד ושורש העבודה, אומר, אומן מאוד ראוי וישר, אל מלך מלכי רבנן, גאוני מדינה, האיתנים, מוסדי הארץ, הרודים בעם, להקל ולעמוד על הפרצה, וישתחו להם שטוח מצודות חרמים גדולים, על כל זובחי הזבח אשר בכל גבולם סביב, שבכל ימות החול לא ישתו שום משקה המשקר מלבד שבתות השם ימים טובים, כי בעוונותינו הרבים גדלה המכשלה הזאת תחת ידם במשקה המשקר, והן רבים עתה בשחיטה עוסקים והכל שוחטים, אפילו אם אינו מכיר צורתה דשמעתה, ואינו יודע מי דקה אמרי הרבנן, ואינו ירא שמיים כלל, כי לא עם הארץ חסיד, וכל הפושט ידו ליטול חרב פיפיות בכוח גברה, נעשה מומחה לרבים משחיטתו, אוי לעיניים שכך רואות.
ובוודאי דבר זה מוטל על גדולי הדור, גאוני המדינה, בכל מה שיש בידם לתקן, ולהרים המכשול מדרך עם קדוש, וזכות הרבים תלוי בהם. גם במדעך ברור מאיזה שוחט שמעשיו אינם מתוקנים כל כך, הווה זהיר מאוד מלאכול משחיתתו, ואף גם זאת להזהיר לאחרים על זה, ובתחבולו תעשה דרך העברתו מלשחוט יותר. צריך למצוא כל עצה לסלק שוחט שהוא מפוקפק במלאכתו. אני מדלג, זה יצא עכשיו בקונטרס חדש שאנחנו מוציאים, וחולק ב-100,000 עותקים חינם. אבל יש כאלה שרק שומעים ולא קוראים, לכן אני מטריח לקרוא קצת. יהיה גם וגם וגם וגם. ואני חוזר לחפץ חיים, והוא אומר, ובעבור שאני יודע שנעשה זה האיסור של מאכלות אסורות כהפקר בארצות הרחוקות בעיני איזה אנשים ההמונים המתנודדים בעוונותינו רבים, לכן מוכרח אני להרחיב קצת העניין ולהעתיק לפני הקוראת גודל האיסור שיש במאכלות אסורות. כך מובא בנתחי ישראל פרק כ"ז עוד ד'. והנה בעוונותינו רבים, לפי הנשמע מצוי בעת הזה במדינות הרחוקות שוחטים שאינם יודעים הלכות שחיטה או שאר פיסולים שמן הדין אסור לאכול משחיטתן, ועל כן כל עדה שיש בהם אנשים החרדים לדבר השם עליהם להשגיח על זה הרבה, שלא יקבלו לשוחטים, כי אם אנשים יראים וכשרים ושיש בידם עדות מרבנים מובהקים ולא מפוקפקים. אבל כעת אנו רואים בימינו עניין נורא מאוד שנעשה כהפקר בעוונותינו הרבים, כמה ענייני הדת ולא הגדרים והסייגים לבד, אלא כמה איסורים חמורים מגופי תורה ולא חייבי להבין לבד, אלא חייבי קריטות ועוד ועוד. ואין פוצה פה ומצפצף לומר שעושים עוולה בזה. והוא שידוע שכהיום חלק גדול מבני ישראל בעודם באיבם יתגלגל עליהם את השם שטף הזמן להיות מתנודדים בערים, ורובם מתגעלים במאכלים אסורים וחמורים כמו בשר נבלה וטרפה וחזיר וחלב ודם שיש בהם קרת ובאיסורי גיד הנשה, ואינם מבקשים כלל עצה ותרופה לזה באיזה אופן להשיג מאכל כשר שלא להחטיא את נפשם לנצח. וביותר שיש אנשים שיש בכיסם מעט כסף והיה ביכולתם לקנות להם מאכלים כשרים, ואף על פי כן אין חוששים כלל ועוזבים את כספם בידי אחרים בפיקדון עד עת מועד, ובימי נדודם אוכלים בשעת נפשם איסורים חמורים מדי יום ביומו, וכאילו היה דבר היתר גמור. אתם רואים, כל הדורות האחרונים, כל גדולי ישראל דיברו מזה, שהנושא הזה פרוץ אצל רוב ישראל, וגדולי הדורות שותקים. ואף האשמה שהם מקלים ומקלקלים על ידי היתרים של רחמים. הרב הקדוש, בעל שבט מוסר, רבי אליהו כהן מזמיר, אומר, ועתה בעוונותינו הרבים, בדור הזה יש ויש הרבה מעמי ארצות שנותנים להם קבלה, אף על פי שהם עמי ארצות גמורים וקלי הדעת שאין בהם יראת שמיים כלל. מי יש שאין להם כלל נדן לסכין שלהם, אלא מניחים כך אפילו שלא במקום מוצנע, והסכין צריך להיות חד וחלק, וזה על פי רוב אינו חלק אלא מגעו
כמגע ראש השיבולת. יש מדברים בשעת הבדיקה, ובוודאי בשעה שמדברים, אין להם כוונה על הבדיקה, אלא מעבירים באצבע בהולכה והובאה במהירות בלי כוונה. ויש שוחטים ובודקים שהם מקלי הדעת ופושעים. וידוע שכל מי ששוחט בסכין פגומה, מיטתו יהיה במגפה אותיות פגימה. ואם אין מתעתה במגפה, מתגלגל נשמתו שימות במגפה. וזה גם נשמתו יתגלגל בכלב. כי כל המאכיל נבלות וטרפות לישראל, הוא גוזל ממה ששייך לכלבים. ועליו נאמר לכלב תשליחון אותו. על כן מי שנגע יראת אלוקים בליבו, אל יסמוך על השחיטה של אלו השוחטים. הרב הקדוש רבי אלכסנדר זיסקין מהורדנה אומר כך, אגידה לי שאהובה נפשי, החי ורעי, וכי אין ראוי לאדם ליפול מלוא קומתו ארצה, וליתן בעפר פיו, ופלגי מים תרד עיניו, יומם לא ישקוט ולילה לא ינוח, אם קולע השערה לשער בעצמו, שלא היה נזהר היטב, בעודו בחיים חיותו, ממאכלות האסורות, אשר אומץ עונשם חמור, מכל עבירות שבעולם. אז הוא שואל שאלה, אהובי נפשי, חי ורעי, תגידו לי את האמת, לא ראוי לאדם אם ידע שאכל בחיים כשהיה פה מאכלות אסורות שהעונש חמור יותר מכל עבירות בעולם, האם לא ראוי שיפול מלוא קומתו ארצה ויתן בעפר פיו, בפלגי מים תרד עיניו יומם ולילה לא ישקוט ולילה לא נוח? אם הוא רק משער שהוא לא נזהר בחייו היטב ואכל, תגידו לי את האמת, החי נפשי, החי ורעי, אהובי נפשי, כך הוא שואל. לפי הזוהר הקדוש, כל עבירות שבתורה, אפילו אלה שחייב עליהם מיתת בדין, מכל מקום לאחר שסובל את העונש בגיהנום בשאר עונשים כפי שנגזר עליו בעולם העליון, על כל העבירות יש לו חלק לעולם הבא. יש לו חלק בקדוש ברוך הוא שמו. אבל זה שטימא עצמו וגופו ממאכלות האסורות, מבואר במאמר הזוהר הקדוש, שאין לו חלק כלל באלוהי ישראל ולא בעולם הבא, ונידון לדורי דורות. עליהם כתוב כי תולעתם לא תמות ואישם לא תכבה. ומה לי עוד לזעוק ולדבר על בני אדם? האם אין די ביאור עולה לבער ולהתלהב לבב אנוש ממה שהזוהר הקדוש אומר? ובזוכרו כל הדברים האלה, הלוך ילך ובכו תמיד, לא יחשה על רוע מזלו, אם ישער רק שלא נזהר היטב בעודו בחיים חיותו ממאכלות אסורות. וזה לשון הארי זיכרונו לחיי העולם הבא. ודווקא אם לא יהיה המאכל דבר איסור חס ושלום, שאז אין הקדושה שבו ראויה לתיקון, ולפיכך האוכלה ניזוק בנפשו, כי הקליפה הגוברת בה מסיתו לחטוא. רבי יונתן אייבשיץ אומר, ולכך מאוד יש להיזהר ביסורי אכילות ולהשגיח בשחיטה שלא יחס וחלילה בשר נבלה, כי בזה נטמע גופו ונפשו, אליו יאסוף והיא תיפול ישר לתוך הטומאה. לסיכום, החפץ חיים אומר, מה גודל השכר
של מי ששומר עצמו ממאכלות אסורות. דבר ראשון, ממשיך על עצמו קדושה מלמעלה, ככתוב ולא תשקצו את נפשותיכם, ויתם לי קדושים, כי קדוש אני אדוני. דבר שני, עבור כל עת שנזדמן ידו דבר איסור, ומונע את עצמו מלעשות האיסור, חושבין לו מן השמיים, כאילו עשה מצוות עשה דהורייתא בפועל ממש. זאת אומרת, הגעת לסעודה, לבר מצווה, לברית, לחתונה, ראית כולם אוכלים ולא אכלת, נחשב לך שקיימת מצוות עשה רבות ממש. גימל, אפילו אם הוא איש פשוט שאינו תלמיד חכם, יזכה להיות אור השם עטרה בראשו לעתיד לבוא, כמו על גדולי ישראל. מי שנזהר ממאכלות אסורות. דבר רביעי אומר, זוכה עבור זה להיראות בין חבורה של צדיקים לעתיד לבוא, כשיעשה להם הקדוש ברוך הוא הסעודה הגדולה בגן עדן. חמש, זוכה עבור השמירה ממאכלות האסורות לחיי הנצח בעולם הנצח, כמו שהעריך בזוהר הקדוש פרשת שמיני. וו, אם סובל כמונו בזיונות עבור זה, גדל שכרו יותר ויותר, כמאמר הכתוב, הזורעים בדמעה ברינה יקצור. דבר שביעי, צריך שידע שעבור זה שמו ניכר למעלה בכל יום לאות ותפארת, והקדוש ברוך הוא בעצמו מעיד עליו לפני פמליה של מעלה על מעשיו והנהגתו. שמונה, בזה שנשמר ממאכלות האסורות, הוא מזכה לעוד הרבה מחבריו שילמדו ממעשיו, וזכות הרבים תהיה תלויה בו. תשע, ועל כולם ידע שמתקדש בזה שם שמיים לעיני כל ישראל וגם לעיני האומות, ואשרי לנברא שמתקדש שם שמיים על ידו. אז רואים זה לעומת זה, מה דינו של מי שלא נזהר, לא מי שאוכל בכוונה, לא נזהר, לא חושש, לא בודק, לא מתרחק, לעומת מי שנזהר, מה גודל שכרו. באשרי אלה שמקפידים בזה, ואלה שלא אכלו חודשים, ואלה שאין להם אמצעים ומשתדלים, אוכלים מעט, אבל זוכים הרבה. יהי רצון שכולנו נזכה להפיץ את האמת הזאת, ולהציל גם את אלה שלא רוצים להנצל. ואתם יודעים שלחץ ציבורי בסוף פועל. כשאתה עומד עקשן, זה מכניס הרהורים בשני, איך יכול להיות שהוא עומד מול התאווה הזאת ומצליח להזיק מעמד? למה אני לא מצליח להזיק מעמד? בסוף הוא יגיע למסקנה שאינו יראת שמיים. זה ההבדל. ההבדל בין ירא שמיים לשאינו ירא שמיים. אינו ירא שמיים מקל בכל דבר, מוצא לו היתרים מפוקפקים, שולף כל פעם, חד בטרי, פריש מרובה, כל מה שהוא יודע, ספק ספקה, כל מה שהוא רק יודע בשביל להגיד, בלי להבין אפילו מה הוא מדבר, אם זה שייך פה או לא שייך פה, העיקר להמשיך לאכול. אבל אנחנו בולמים ולא בולעים, ושמת סכין בלועיך עם בעל נפש אתה. אשרי הזוכים, אמן.